ערב טוב, תודה אפרים על ההקדמה, תודה למי שארגן את האירוע, מועצת הביטחון לישראל, אלוף במילואים עוזי דיין, שהזמין אותי הנה. כמובן שהמפגש הזה הוא על רקע מערכת בחירות, שמבחינתי היא קריטית, היא גורלית, משום שכפי שאנחנו רואים כרגע, למרות האתגרים שמדינת ישראל עומדת בפניה, יש מי שמנסה להסיט את הדיון למקום של אב הבית, יש מי שמנסה להסיט את הדיון למקומות אחרים, כולל מצגות או הצגות שווא ביחס לאתגרי הביטחון של מדינת ישראל, ומה האפשרויות שעומדות בפנינו. ושמעתי היום את מה שאמרו ראשי מערכת ביטחון לשעבר, ולא בפעם הראשונה אני שומע מומחים לשעבר, אבל גם מומחים שבתוך העניין בדיונים בחדר. ולצערי, כשאני מסתכל על ההיסטוריה של 20 השנים האחרונות, או 22 השנים האחרונות ליתר דיוק, עם 93 היא שנה מכרעת מהבחינה הזאת, שנת אוסלו, אז לא פעם מומחנו, שחלקם אולי גם לא קשורים לעניין ולא בקיאים בעניין, בין אם זה הנושא הישראלי-פלסטיני, בין אם זה ההתפתחויות במזרח התיכון, בין אם זה האיום האיראני, יש לאנשים מה להגיד בזכות התואר, בזכות העבר, ואיש איש הוא זכויותיו, איש איש הוא מעלותיו, לא תמצאו אותי משמיץ מישהו באופן אישי, משתדל גם לא להשמיץ פוליטיקאים כדרך ארץ, אבל טועים. בין אם זה התמיכה באוסלו, שאני מודה, גם אני לפני שהכרתי את אוסלו, את ההסכם, תמכתי, כן, הזכיר מוסה שאני חבר קיבוץ, כן, גדלתי תנועת העבודה, עד שהיא סטתה מהדרך מבחינתי. משום שלפני שהייתי מודע למה קרה בדיוק באוסלו, ולמה בדיוק התכוון מי שחתם על אוסלו בצד השני, אז חשבתי שאולי פשרה טריטוריאלית, כדרך שחושב אדם מערבי, כן, רציונלי, תביא באמת לסוף הסכסוך וקץ התביעות. תביא למנוחה ולנחלה. הרי אם הם תובעים שטח ואנחנו נענה לתביעותיהם, הנה נגיע למנוחה ולנחלה. אך מה לעשות, כאשר מוניתי לראש אמ"ן, 1995, סי אוסלו, תחת ראש הממשלה, שר הביטחון, יצחק רבין, זכרו לברכה, עוד לפני שרבין נרצח. כבר הבנתי שיש פה טעות קשה. שערפאת לא התכוון, לא לסוף סכסוך וקץ צביעות, לא מנוחה ולהכנה, אלא ליישום תורת השלבים. ופה אנחנו מדברים על הפתח, שמוביל גם את אש"ף, אז והיום, שנחשב יחסית למתון, אבו מאזן, מחמוד עבאס, שלא לדבר על החמאס. וראה זה פלא, בכל הניסיונות מאז, בין אם זה הצעת קלינטון, לפני זה הצעת קמפ דיוויד של ברק, בין אם זה הצעת אולמרט באנפוליס, בין אם זה רעיונות אחרים, כולל בשש השנים האחרונות, שאנחנו אומרים, איננו רוצים לשלוט בכם. אדרבה, בוא נשב לדבר. אבל, יש הרבה על מה לדבר, אבל לאחר הניסיון הקשה של אוסלו, שחווינו שכל פיסת קרקע שהועברה לאחריותכם, הפכה לכאן שיגור של טרור, וטרור מתאבדים, עד אשר עברנו מהגנה להתקפה חומת מגן, וגם זה לא נגמר מיד. הייתי שם. לקח עוד שנתיים שלוש עד שדיכנו לחלוטין את יכולת ייצור פיגועי ההתאבדות. אז אנחנו ממשיכים לחשוב על נסיגות, על ויתורים. והיו, אז קראו לזה המועצה לשלום וביטחון. שתמכו תמיכה, יש הרבה ציטוטים על כך, אין זמן לכך.
אנשי ביטחון. ואחר כך הגענו להתנתקות, כשאני כבר המתכ"ל, ואני מזהה את הסכנה. ואני אומר את זה לא מבחינה פוליטית, אלא מבחינה מקצועית, כפי שאני קורא את הדברים. אל מול ראש ממשלה, לא בחוץ, בפנים, לא דרג נבחר, גם זו דרך ארץ. דרג נבחר יכול להתבטא בחוץ. דרג מקצועי איננו מקבל אישור מהדרג הנבחר, מתבטא בחדר, וגם לא מוציא את הסיפורים אחר כך בצורה כזו או אחרת. לא ראויה, שפוגעת באמון של הדרג המדיני בדרג המקצועי. ומבחוץ, המועצה לשלום וביטחון קראו לזה אז, תומכת, מדרבנת, זה יביא את השקט, כי הרי נענה לתביעותיהם הטריטוריאליות, נצא מעזה, נגיע לפחות שם למנוחה ולנחלה. והסוף ידוע, לא צריך להדגיש אותו כאן. ואחר כך הייתה התכנסות ששוכחים אותה, עם אותו סגנון דיבור כמו ששומעים מערכת הבחירות הזאת. אבל חייבים לייצר תקווה. זה דרך אגב היה השיח לפני אוסלו. אז הכרתי את זה מקרוב כמפקד יהודה ושומרון, אזור יהודה ושומרון. עם פיגועים ספורים כל שנה. אבל המצב הוא בלתי אפשרי, איך שאומרים, איך קוראים לזה באנגלית? Not sustainable. והלכנו למהלך כדי לייצר תקווה. והתוצאה היא למעלה מ-1,000 הרוגים. וזה שעד היום אנשים לא נותנים דין וחשבון לעצמם על הטעויות האלה, ומנסים לייצר תקווה שהופכת לאשליה, כל פעם מייצרים איזה עגל זהב חדש, כן, אוסלו, התנתקות, התכנסות וכן הלאה, ולא נותנים דין וחשבון על זה. ומחפשים את מה שנקרא הפתרון. אז אתה שומע מצד אחד את אלה שפותרים את הבעיות באיזה זבנג וגמרנו, מחסלים, ממוטטים, בחוסר אחריות, מתוך חוסר הבנה של השלכות, של משמעויות וכן הלאה. ומצד שני, את אלה, למה לא חתמנו על הסכם עם החמאס? אם היה הישג צבאי בצוק איתן, אז למה לא השתמש בו הדרג המדיני להגיע לאיזשהו הסכם עם החמאס? טוב, אפשר לדבר עם עצמנו, לשחק שח עם עצמנו, מבלי להבין לא את האינטרסים האמיתיים שלנו, לא את האינטרסים היותר רחבים, את ההשלכות של העניין, כי אנחנו לא שחקן לבד, גם לא מול רצועת עזה. יש את מצרים למשל, שרואה את חמאסטן כאויב. יש מדינות אחרות, כמו ירדן, שרואה את אחים מוסלמים כאויב, ועוד כמה מדינות סוניות שרואות את זה כאויב, וכן הלאה. אז לשבת, ולהציע, ולהפריח סיסמאות, שיכולות לבלבל ציבור שאיננו מבין. אז בשם הביטחון, בשם תפקידיי בעבר, אני בא ונכנס עם מניפולציה לתוך מערכת בחירות, בהחלט גם מסוכן וגם חסר אחריות. וראינו את האמירות בנושא רמת הגולן. תארו לכם את רמת הגולן עכשיו, חס וחלילה אחרי נסיגה, כשעליה היום יש איראנים עם משמרות מהפכה, עם חיזבאללה, עם ארגוני אסלאם קיצוני, דאעש, ג'ובת אל נוסרה ואחרים, הג'אעש עוד לא כל כך קרוב, קצת יותר רחוק, בעומק. אבל בהחלט עלול היה להתקרב, וזה יושב מעל דפקה ודן וגונן וגדות ותל קציר והאון, שמות מוכרים למי שזוכר את התקופה שלפני מלחמת ששת הימים, וטבריה והכינרת מאוימים על ידי הזרוע הזאת. וזה בעצם איום מראש הנקרא, כמו שהם קוראים לזה, ועד קונטרה כרגע, עד האזור ששולט הצבא הסורי, ושולט חיזבאללה בלבנון. מישהו נותן דין חשבון על כל ההמלצות של יודעי דבר מומחים, שבעצם המליצו לבצע את המהלך. ולכן כשמדובר באתגרי הביטחון הנוכחיים, צריך להבין שהרבה מהדברים שהכרנו השתנו. ומי שאיננו ער לשינויים, אני מציע שישב, ילמד, יעקב, ואחר כך, אחרי שיעמיק, יגבש עמדה. כי לבוא עם סיסמה, הסכם, וחייבים למצוא פתרון, עם זה באמת לא נגיע למה שאנחנו רוצים להגיע, וזה קודם כל לביטחון. ואני מכיר את הנטייה הזאת לחפש פתרונות. זה קל, במיוחד קל לשווק את זה במערכת בחירות,
לעתים הצעירים מתלהבים כשמישהו מביא פתרון שהוא חיסול הבעיה. למה לא חיסלתם את החמאס ברצועת עזה? אני יכול לגלות לכם שישבנו לפני צוק איתן כממשלה אחראית עם קבינט ודנו בסוגיות האלה. חלק מזה בכלל נדון עוד בממשלה הקודמת, בקבינט, בפורום רציני, בשביעה, שמינייה, גם לא דלף, בלי פוליטיקה שלצערי חווינו בקבינט האחרון. ושקלנו, מה נכון, מה לא נכון, כי תהיה הסלמה מתישהו מהרצועה. וכאשר זה יקרה, מה נכון לעשות? ובדיונים הרציניים האלה, מתחת לניאון, בחדר הסגור, כשכל אלה שפתאום גילו את המנהרות, שמעו על המנהרות מיום הקמתה של הממשלה, אלא אם כן הם לא קראו דוחות המודיעין או לא באמת השתתפו בדיוני הקבינט, הגענו למסקנה שיש לנו אינטרסים כאלה ואחרים, ולכן בהינתן הסלמה אנחנו נרצה לסיים את המבצע באיזשהו מצב, שבו מצבנו הביטחוני ישתפר. ולא שנשקע שם, ולא שנשקיע שם 10 מיליארד שקל בשנה כדי לנהל את החיים, ולא שנשלם בחיי אדם הרבה מעבר למה שאיבדנו לצערנו, 67 לוחמים, חיילים ועוד 5 אזרחים מבצע צוק איתן, הרבה יותר. ואילו היינו שם ולא מסיימים כפי שסיימנו, בהפסקת אש על פי תנאינו, על פי תנאינו, התעקשנו על זה. ולא נכנענו לתכתיב אמריקאי או לניסיון אמריקאי להכתיב סיום על בסיס יוזמה קטארית, מצרית, אפרופו האימות עם ארצות הברית, לעתים צריך להתאמת. לא נעים, אבל צריך לעמוד על אינטרסים הביטחוניים שלך. יודעים להריך את זה בסוף שם, יודעים להריך את זה גם בכל הסביבה. כי אם אני עושה את המבצע בהתאם ליוזמה הקטארית טורקית, זה פוגע באינטרסים שלנו קודם כל, אינטרסים מצריים, אינטרסים ירדניים ושל משטרים סונים אחרים באזור. והמציאות השתנתה היום במזרח התיכון באופן כזה שכן, רצינו מזרח תיכון חדש, קיבלנו מזרח תיכון חדש. והחלוקה הגיאופוליטית השתנתה. אני כדי להטריס לאנשי המודיעין שבאו להציג לי את הערכת המודיעין הראשונה כשר הביטחון, אמרתי, אני אינני מקנה בכם. כי אני כראש אמן, כשנכנסתי לתפקידי ב-95, קיץ 95, המדרור היה אז רח"ט מחקר, קיבלתי מקודמי בתפקיד את כל התיקים האישיים על המנהיגים באזור, על סדאם חוסיין בעיראק והמלך חוסיין בירדן והנשיא מובארק במצרים וכמובן ערפאת וחאפז אל אסד בסוריה וכן הלאה. כשסיימתי את תפקידי בסוף 98 העברתי את כל התיקים האלה עם תוספת של כמה דפים למחליפי. והיום מי שעוסק במודיעין מבין שהוא לפעמים כל שבוע צריך לפתוח תיק חדש. כי רק בסוריה יש 30 ארגונים ויותר. ולכל אחד יש מנהיג, יש אינטרסים. אם צריך לפעול נגדו צריך גם מטרות. וצריך להיות ער לזה. ואכן המזרח התיכון השתנה באופן כזה שהוא מחולק גיאופוליטית שונה מן העבר. חלק מהדברים מוכרים, חלק מהדברים חדשים. הציר הרדיקלי השיעי בהובלת איראן, ואז מהפכה, 79, משטר אסד ולא סוריה, שולט רק על 25% מהשטח, חיזבאללה בבירות, ממשלת עיראק כבובה שמחוברת לזה, החות'ים בתימן שהשתלטו לפני חודש וחצי, תוך כדי מסע ומתן על מספר הצנטריפוגות, הדיחו משטר פרו-אמריקני, אין פה צפה ומצפצף, כן? זה לא בדיון על הסכם הקבע, אז זה לא עולה. יש לזה משמעויות של עוצמה, חולשה, צד מעצמה, מה היא משדרת. אבל זה הציר הרדיקלי השיעי. יש לו עוד אחיזה בבחריין, הוא פועל שם נגד המשטר, תומך בשים, כמה יש לו זרועות טרור בחמש יבשות. זה הציר השיעי הרדיקלי. רק הולך וקונה אחיזה לנוכח חולשת מערב. שולט בטהרן, דומיננטיות בבגדד, בדמשק, בבירות, בסנאה. ומנסה לפתוח חזית מולנו נוספת ברמת הגולן. זה הסיפורים של החודשים האחרונים. וזה לא קורה, לא בגלל שפתאום הוא התאהב בנו. זה
ובגלל שקורים כל מיני דברים ברמת הגולן, שגורמים לו לחשוב שנית. האם זה כדאי? האם זה משתלם? איך זה נחשף? מישהו סיכל? מה גנרל איראני עושה ברמת הגולן? זה בגלל קווי 67, זה בגלל קווי 48 או 49, זה בגלל שמבחינתם צריך למחוק את ישראל מהמפה. איך מישהו אמר? לנו אין גבול עם איראן, להם יש גבול איתנו. חיזבאללה, רמת הגולן, חיזבאללה בלבנון, רמת הגולן, עזה כמובן. צריך להתמודד עם זה, ולהתמודד לא מכאן רק, אלא כבר שהאונייה יוצאת מבנדר אבאס בדרך לסודן, והיא מסוכלת, קלוסי, לפני שזה בכלל מתקרב למצרים, וזו הדרך לטפל, ולכן חמאס כרגע לא מצליח להתחמש, הוא לא מצליח לקבל משם את מה שהוא קיבל בעבר, אחרי עופרת יצוקה וגם אחרי עמוד ענן, הוא לא מצליח. אפרופו ההישגים של כל מיני מפקדים לשעבר, שהובילו מבצע כזה או אחר והשיגו תוצאות אחרות, אין להם את זה. הציר השני, כמובן, הוא ציר האחים המוסלמים, ציר מעניין, חמאסטן בעזה, נתמכת על ידי קטר, שמשחקת, מטעטעת, מכל מיני שיקולים, אין מה לפרט, וטורקיה, חברה בנאטו. לחמאס היום שתי מפקדות מחוץ ליהודה ושומרון, שמנסות לפעול ביהודה ושומרון. אחת בעזה, והשנייה באיסטנבול. פעם זה היה בדמשק, עכשיו זה באיסטנבול. מעניין. גם פה, איננו יושבים ושותקים, לא יוזמים וכן הלאה, פועלים כדי לטפל בדברים. הציר המחנה השלישי הוא מחנה הג'יהאד העולמי. זה אל-קאידה ודאש ואנסר בית אל-מקדס וכל מיני שמות מכאן עד להודעה חדשה של ארגונים אסלאמיים ורדיקליים שמחוברים או אידיאולוגית לאל-קאידה או לדאש כתופעה חדשה יחסית. והמחנה הרביעי הוא הכי מעניין. כשמדברים איתנו, אתם לא יוזמים, אתם לא מדברים, אתם אומרים רק לא. תסתכלו בבקשה על המחנה הסוני הערבי, שעם שתי מדינות בו יש לנו הסכמים, מצרים וירדן, והמדינות האחרות, בלי תקסים, בלי ועידות, בלי נסיגות, בלי ויתורים, בלי הסכמים מנוסחים על ידי עורכי דין, שאינם שווים את הנייר שכותבים אותו, את ההסכם, אם הוא לא מגובה באינטרסים, כמו ההפרות של ערפאת, מיום תחילת יישום הסכם עזה ויריחו תחילה. וכועסים עלינו, למה אנחנו לא הולכים למשהו אזורי, ולמה אנחנו לא הולכים למשהו בילטרלי מול הפלסטינאים, למה אנחנו לא יוזמים? אז מצד אחד חושפים איזה נייר אמריקני, שמשקף ניסיונות שלנו בשש השנים האחרונות, לשבת עם הפלסטינאים ולדון על כל מיני דברים, ומצד שני תוקפים אותנו שכאילו ויתרנו, כשהנייר הוא בסך הכל נייר אמריקני, שעל בסיסו היינו אמורים להסכים להיכנס לחדר, גם אם יש לנו הסתייגויות ממה שכתוב בנייר, שני הצדדים, ובמקרה הזה שני הצדדים לא הסכימו. אז תוקפים מכל הכיוונים. מחזיקים את המקל בשני קצותיו. גם על זה שלא יוזמים, גם על זה שלא מדברים, אנחנו כל מה אומרים. מי שרוצה לדבר איתנו, ידינו מושטת לשלום, יש לנו אינטרסים, אנחנו מגינים עליהם, אנחנו עומדים עליהם. ולכן הסכם, או יציבות, או אפילו מודוס ויוונדי, גם זו אפשרות. יש מודוס ויוונדי היום, יחסית הרבה יותר טוב, מאשר בימי הטפטופים. אין טפטופים. לא שמנו לב, אין טפטופים. לא מצפון ולא מדרום. או ימי הטרור של פיגועי התאבדות אחת לכמה ימים. זה לא קורה, לא בגלל שיושבים ולא עושים כלום, עושים. גם בתחום הפיתוח הכלכלי, גם בתחום הביטחוני. ופתאום רואים שכנים שמוכנים, כן, לעשות יותר, כמו מצרים וסיני, לחסום הברחות, לטפל בטרור, אינטרסים. ולא סיסמאות ולא אשליות. והדרך שבה אנחנו מנווטים את הביטחון מבוססת קודם כל על אינטרסים, על ראייה מפוקחת רציונלית, לא בלי נאיביות, בלי נטייה אחרי משאלות לב, אלא בהסתכלות מפוקחת שמחפשת את האינטרסים המשותפים עם לא מעט שחקנים באזור.
ושאני צריך להסביר בלי לפרט, כי לא את הכל ניתן לפרט, חלק מהדברים טוב שישארו מאחורי המסך, איך בכל אופן במזרח תיכון כל כך יציב, לא יציב, כן, שהדבר הכי יציב בו זה יהיה יציבות, עם 200,000 הרוגים בסוריה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו מצליחים לשמור על יציבות יחסית ביטחונית לאורך כל הגבולות, ובתוך השטח מול פוטנציאל טרור פלסטיני. זה ההסבר. התנהגות אחראית, התנהגות שקולה, סוף מעשה במחשבה תחילה, וקודם כל ראייה מפוקחת, תוך הזזה הצידה גם של נאיביות, גם של משאלות לב, וגם של פטרוניזם. אנחנו לא מתיימרים להפוך אותם לדמוקרטים, אנחנו לא מתיימרים להמליך את מי שיש לנו אינטרס שימלוך בסוריה, אנחנו לא מתערבים. אבל לומדים ושומרים על האינטרסים שלנו עם קווים אדומים ברורים שהם מאוד ברורים להם, וכך מנהלים מדיניות ביטחון באחריות. ומעל כל זה, האיום האיראני. אני יודע שחלק מהאנשים נמאס לשמוע, אני יודע. אבל רבותיי, זה האיום מספר אחת, לא רק ליציבות מזרח התיכון, ולא רק לביטחון ישראל, אלא לביטחון העולם. ומי שלא מבין את הדקויות כאן, ולא מבין את הטיברונים האיראנים שאני מלווה אותם מ-1995 כראש אמן, כששנה לפני כן גילינו את פרויקט הגרעין הצבאי האיראני, שנה לפני שנכנסתי לתפקיד, ולקח שנתיים לשכנע את ידידינו בארצות הברית שיש דבר כזה, ועוד כמה שנים לשכנע את ידידינו בקהילה המערבית באירופה, לקראת שנות ה-2000, שיש דבר כזה, וסוכנית הבינלאומית לאנרגיה אטומית שכולם מסתמכים עליה כעת בהסכם, שהיא תפקח וכו', גילתה פעם ראשונה פומבית בנובמבר 2011 שיש שם ממדים צבאיים. לפני כן היה ראש סוכנות דוקטור אל ברדאי שקיבל פרס נובל לשלום על זה שהוא תיתה את הבעיה מתחת לשטיח, רק שהחליף אותו הנוכחי אמנו, פעם ראשונה הוא דיווח על הממדים הצבאיים שלנו היו ברורים מ-1994. היה אמור לפקח, ותחת הפיקוח הזה המשטר האיראני הצליח לתעתע, הצליח לתמרן ולהפר החלטות מועצת ביטחון שלא הייתה צריכה להיות לו צנטריפוגה אחת, ורק ב-2005 שסיימתי את תפקידי כרמטכ"ל עוד לא הייתה לו צנטריפוגה אחת, ומאז כבר תמיד רואים את המספרים, 19,000 מוכנים בהסכם להותיר להם 6,000 ומשהו. למה? בגלל הזכות להעשיר. שמעתי על הרבה זכויות אדם, על הזכות הזאת עוד לא שמרתי, על הזכות להעשיר אורניום. מתעתעים, בטף ובעין. וכשאנחנו מזהים, לצערנו, כשבמערב יש לצורך העניין ניסיון לדחות את הבעיה, לטטא אותה, להעביר אותה לעוד שנה, אולי לקדנציה הבאה וכן הלאה וכן הלאה, שלא מתוך רצוננו להצטייצב בחזית. אבל כשראש ממשלת ישראל מזהה שאין ברירה, צריך לעלות לבימה בעצרת הכללית ולהגיד, זה הקו האדום, ופתאום האיראנים נשמעים לקו האדום הזה, כמה מותר להחזיק אורניום מועשר ב-20%, כי מתייחסים אלינו ברצינות. וכשראש הממשלה מזהה שכנראה הולכים לאיזשהו הסכם רע, אליבא דכל מומחה הסכם רע, והיו לו אלטרנטיבות, כי איראן הגיעה ל-4 למסע ומתן. הרי לנהל מסע ומתן עם השטן הגדול, אמריקה, חמינאי בכלל לא רצה. זה נכפה עליו בגלל המצב הכלכלי וכו'. וגם הסנקציות שהוטלו נבעו לא מעט מלחץ ישראלי. וכשזה קורה ומזהים את הבלם האחרון בקונגרס, אז שראש הממשלה לא ייסע לשם, וזה הופך נושא פוליטי פה ונושא פוליטי שם, בואו נדבר על המהות. מה ההשלכות של איראן גרעינית? למה מזכיר המדינה האמריקני נוסע מיד אחרי המפגש במונטרי לריאד להבטיח לסעודים מטריה גרעינית אם לא יהיה לאיראן גרעין? מחשש לפרוליפרציה. מה, הסעודים ישבו בשקט? גם אם ירצו להיות גרעינים, הם מייצגים את הסונה ואלה את השיעה. אם לשיעים יש פצצה, אז גם לסונים צריכה להיות פצצה. וזה במשמעות של מזרח תיכון לא יציב, היא כאוטי עם התגרענות. כן, מאשימים אותנו שלנו יש
יכולת גרעינית, למה עד שהאיראנים לא קופצים ליכולת גרעינית, לא אמרו את זה מדינות ערב, ורצו לקראת פה לרכישת יכולת גרעינית צבאית? על האיראנים לא סומכים, כנראה הם יודעים למה, ובצדק. ואנחנו רואים איך לצערי מערכת בחירות מזהמת את הדיון האמיתי באשר לאינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל. ואני מכיר את זה. מה עשיתם? מה יזמתם? רבותיי, תסתכלו על 6 השנים האחרונות. אני יכול להעיד מאוד מאוד מקרוב על 2 השנים האחרונות, גם על 4 הקודמות. אני מקווה שלא נתגעגע אליהם מבחינת יציבות ביטחונית. אני מקווה שלא ניכנס פה לעידן של ויתורים וטרור, כי יש קשר ישיר בין ויתורים לטרור. תסתכלו על ההיסטוריה. מה קרה בעקבות אוסלו? מה קרה בעקבות ההתנתקות? מה קרה בעקבות דיבורים על נכונות לסגת מבחינת הצד השני? אפשר גם להסביר את זה, זה מובן. מזהים חולשה. אז מה עושים עם זה? ממשיכים לעמוד איתן. ממשיכים לעמוד איתן עד שבצד השני יהיו עוד גורמים שיבינו שאנחנו כאן לנצח. את זה אמר ב-36 סגן עורך דבר דוקטור משה בלינסון במאמר שאני נוהג לצטט בתחילת המאורעות, השאלה במאמר מערכת בדבר, עד מתי? הוא אומר, עד שאויבינו, עד שאחרון אויבינו יבין שאנחנו כאן לנצח, זהו תם המערכה. זה המאמר של ז'בוטינסקי מ-1923, קיר הברזל. את זה לא משיגים בדיבור על ויתורים, את זה לא משיגים בדיבורים על נסיגות, את זה לא משיגים בהפגנת חולשה, אלא בהפגנת עוצמה שבה בסוף עוד גורמים, חוץ מאלה שכבר הגיעו אותנו להסכמים, כתוצאה מעוצמתנו, יבינו שאנחנו כאן לנצח. זה האתגר הביטחוני של כל ממשלה בישראל, ואני מקווה שאנחנו נמשיך להוביל אותה באחריות למען עתידנו. תודה. זה על חשבון השאלות ותשובות. זה לא רוטשילד. אנחנו ניקח מספר שאלות. בבקשה גבירתי. רציתי שאם אפשר להתייחס למצב שבו המפלגה הערבית תהיה ראש האופוזיציה, ואז במצבים מסוימים הוא יצטרך לקבל מידע סודי ביותר, ביטחוני בעיקר, איך זה יבוא לידי ביטוי? כן, בבקשה מר אלגרבי. בהצעה הקודמת של אדם מכובד, שמעתי שדבר שהדהים אותי, אני רוצה דעתך בנושא הזה, שאין לצהל תוכנית רב שנתית, דבר שכל מפעל אמור להיות לו, קטן. נאמר גם שאין אסטרטגיה חתומה, תפיסה לביטחון חתומה. אני רוצה לשמוע אותך מה דעתך בנושא הזה. והנושא השלישי שמדאיג אותי, מאחר שאני שותף לדעות שלך בתחום הביטחוני, ושקיומה של מדינת ישראל, גבולות ביטחון, הירדן כגבול ביטחון, לא ויתורים, סתם, איך מפלגת שלטון, שכל כך חשוב לנושא של אחריות על הביטחון העתידי של מדינת ישראל, מגיעים למצב שבו אנחנו נמצאים 7 ימים לפני הבחירות, עם סכנה שאולי השלטון יתחלף. למה הגעתם לכך? מה לא עשינו ב5 שנים האחרונות, ב6 שנים האחרונות, במקביל לביטחון? כן, בבקשה. במידה וכן מתחתן עם איראן, הסכם רע, כמו שראש הממשלה מבטיח, אז מה יקרה בישראל? האם ישראל תגיד? כן, שאלה אחרונה, יצחק. בבקשה. אם תוכל להתייחס לשחיקה ולגיטימציה, ואם יש אולי אפשרות לראות את זה כתוצאה מהשינוי בשיח שלנו, שבמידה מסוימת השמטנו את השיחה על זכויות,
וגם אפילו בנושאים המדיניים החלפנו את המושגים של גבולות בר הגנה למושגים של הסדרי ביטחון ומה השלכות. טוב, שאלה אחרונה, גברת. לגבי המשפטיזציה, בהיבט אחד, כל חייל וכל קצין חושש היום, מרגיש שיש לו צורך במשפטן לצידו, חיילים חוששים לראות, לפעמים מעדיפים לסגת. אני חושבת שזאת בעיה קשה מאוד של הרבה חיילים בשטח. ונושא שני זה נושא של הרס בתים של יהודים בשומרון, גם באותם שטחים שאין בעלות, אין תביעה לבעלות מצד פלסטינאים. מה הסיבה שוב שמערכת המשפט מצליחה באופן כל כך ברור וחד לכפות את דעתה על מערכת הביטחון מבלי שכבוד שר הביטחון ינסה לעשות מהלכים בנושא? תודה. סיבוב נוסף, בבקשה. השאלה הראשונה היא לגבי ערבי ישראל והרשימה, מה שנקרא, המשותפת. קודם כל, לצערי, מי שייחד את הערבים זה מי שהתבטא ופעל כדי לעשות להם דלגיטימציה כציבור. ואני מכיר את ערבי ישראל גם מתפקידי כשר, ואני יכול להגיד לכם גם כמי ששירת בצבא וראה בעידוד שירות ערבים, בדואים, ערבים מוסלמים וערבים נוצרים כמטרה. ואני אומר לכם שרוב הציבור הערבי בישראל רוצה להשתלב, זה נקרא ישראליזציה. התנועה האסלאמית איננה גדלה, להפך, היא קטנה. אבל כשיש לנו, בהחלט, יש תנועות קיצוניות, אני חושב שהשאלה של האם הם יוצאו מחוץ לחוק, או לא יצאו מחוץ לחוק, זו שאלה לגיטימית. התנועה האסלאמית, בלד. אבל כשמתנפלים על כל ערבי, ומנסים לקושש מנדטים על בסיס שנאה, לא, לא דרכי קודם כל, אנחנו משלמים על זה מחיר. כן, זה מגבש. מה החיבור בין התנועה האסלאמית לבלד, בין חדש לבלד, ואני לא מסכים אף אחד מהם, אבל יש הבדל ביניהם. רק הסנאה הזאת והדלגיטימציה שלהם, היא חדה ביניהם, כולל עוד כל מיני דברים, אחוז חסימה וכן הלאה. אז קודם כל זה לא מתחבר, ואני מקווה שזה לא יישאר כך בכנסת הבאה, אבל אני יודע. ברור שאם הם יופיעו אחרי הבחירות, עם 12, 13, ויש כאלה שמדברים על יותר, כי יש איזשהו תהליך להמריץ אותם, לבוא ולהצביע, הרבה מעבר לאחוז שהם הצביעו בעבר, אז יכול להיות שיקבלו אפילו יותר. ופה היו לנו דילמות לא פשוטות, וברור שיש פה שאלות של סודות מדינה, מה משתפים, מה לא משתפים. דרך אגב, כבר עמדנו במבחנים כאלה, היה חבר כנסת ערבי בוועדת חוץ וביטחון, וועדת חוץ וביטחון הפכה להיות למסיבת עיתונאים שטחית. אי אפשר לדווח בה על דברים שהם סודים. אנחנו עולים להיות במצב הזה שוב. דרך אגב, זה לא רק ועדת חוץ וביטחון, גם ועדה לביקורת המדינה עוסקת בדברים סודיים וכן הלאה וכן הלאה. ופה נצטרך כנראה להתמודד עם זה. אני מציע בכלל, כשמדברים על אוכלוסייה כמו אוכלוסייה ערבית, ואני קושר את זה גם לחרדים, משום שיש כאלה שעושים הון פוליטי על ידי דלגיטימציה והסנאה, בסוף משלמים זה מחירים כבדים. יש מי שמתגאה עכשיו על זה שהחוק שלו בנושא גיוס החרדים הביא לעלייה במספר המתגייסים. אני אומר לכם, הצלחנו איכשהו לעמוד ביעד השנה במספר המתגייסים החרדים, לא בזכות החוק, אלא על אף החוק. אני כשר ביטחון, ואנשי אכ"א, אגף כוח אדם בצה"ל, והמפקדים, עסקנו בלתקן את הנזקים של הדלגיטימציה והשנאה שהוציאה בשלב מסוים חרדים לרחובות, וירד מספר המתגייסים מהם. ואני קושר את זה לערבים, שזה אותו דבר. מי שעושה הון פוליטי על בסיס של השנאה ודלגיטימציה, גורם נזק למדינת ישראל. לגבי תוכנית רב שנתית. קודם כל, צבא הגנה לישראל, יש לו תוכנית רב שנתית. רק היא לא מתוקצבת, בצדק, אמר פה עמוס, היא לא מתוקצבת. איך חיים עם זה? בעייתי מאוד. אני חייתי עם זה כרמטכ"ל,
רק אחרי הייתה ועדת ברודט, שבעצם שמה עבודה מאוד רצינית, והיו ויכוחים, והיו בה לא רק אנשי מערכת ביטחון, היו בה אנשי כלכלה וחברה, אנשים מאוד רצינים. הוציאו תחת ידם עבודה שאמרה, הביטחון במדינת ישראל איננו מתוקצב כמו שצריך. צריך לתת תוספת. דבר שני, צריך לקבוע שיטת חישוב. איך מחשבים את תקציב הביטחון? דבר שלישי, צריך להגיד למערכת הביטחון כמה היא תקבל בשנה הראשונה, השנייה, השלישית, הרביעית, החמישית, דובר על 10 שנים. כשנכנסנו לממשלה האחרונה, שר האוצר הקודם, לפיד, החליט שהוא לא מתייחס לזה. ככה, בלי דיון, התעלם, הורה לאנשי האוצר, אין ברודט. ובעצם תוכנית שהייתה עוד אמורה להימשך, נקטעה. תשאלו איך ראש ממשלה הרשה לו, כשאתה עם סיעה של 18 מנדטים, והוא עם סיעה של 19 מנדטים, כנראה שהכל אפשרי, לא רק בזה. באים אלינו בטענות גם נושא דיור, אני יכול לתת לכם הרצאה, איך זה תורפד? למה התחלות הבנייה ירדו ב-2014? כי מע"מ אפס זה הפתרון. ואני כשר ביטחון שמודע גם לצורך החברתי, בא ומציע מתחילת כהונתה של הממשלה. הדרך להוריד את מחירי הדיור זה הגדלת ההיצע. כלל כלכלי מאוד פשוט. בלי להיות עם תואר שני או דוקטורט בכלכלה. ואני יודע לפנות קרקעות באזורי ביקוש, באופן שיאפשרו 40,000 יחידות דיור ברמת השרון, הפרטת תעש, 100,000 יחידות דיור בין חיפה לאשדוד, ומי שמטרפד את זה, זה שר אוצר שמייצג 19 מנדטים. פשוט לא מאפשר. יותר מזה, גם מפסיק את המימון לצהל דרומה, פרויקט לאומי, שגם הוא מקל על מצוקת הדיור, כי אנשים אמורים לעבור דרומה. רק אחרי שהתפרקה הקואליציה, העברנו החלטה על פינוי מחנות בין חיפה לאשדוד. רק אחרי שהתפרקה הקואליציה, ראש הממשלה כשר אוצר הורה לתקצב את צהל דרומה. כן, זה קורה כשאתה נאלץ מילוצים פוליטיים, פשרות קואליציוניות, לעשות את מה שאתה לא מאמין בו. וזה היה בתרש. עכשיו אני רוצה להגיד, בהזדמנות זאת להגיד משהו על תקציב הביטחון. הרבה אגדות, כולל הבוקר שמעתי באחת הרשתות, הרבה אגדות. שאלתי את שר האוצר הקודם, באחת הפגישות הראשונות שלי איתו, שעוד חשבתי שיש על מה לדבר, לאיזה משרד ממשלתי האוצר נותן את הכי הרבה שקלים? ומה זאת אומרת? לביטחון יש לך 51 מיליארד בשנת 2014. אמרתי לו, זה שקר. מי שמקבל יותר זה קודם כל משרד החינוך. 43 מיליארד. אז איך 43 זה יותר מ-51? קודם כל מאוד פשוט. כי ב-43 מיליארד של משרד החינוך, אין את הגמלאות של עובדי משרד החינוך שיצאו לפנסיה, גם על בסיס פנסיה תקציבית. ואין את השיקום. כן, הגמלאות זה באוצר, והשיקום הוא בביטוח הלאומי. במשרד הביטחון, הגמלאות בתוך התקציב, והשיקום שכולל את כל מערכת הביטחון, גם פצועי מוסד ושבק ושבס ומשטרה, בתקציב הביטחון. תוריד את הגמלאות ואת השיקום, זה קרוב ל-13 מיליארד שקל. תוריד ב-51-13, אתה מגיע ל-38 לביטחון, ו-43 לחינוך, כבר קיבל יותר. אבל זה עוד לא הכל. כ-10 מיליארד שקלים הם בכלל סיוע אמריקני, זה לא מקופת המדינה. להפך, על כל דולר שמקבלים מארצות הברית אני משלם מע"מ, 18%, כן? על מטוס של 100 מיליון דולר אני משלם 180 מיליון דולר. זה 18 מיליון דולר על מע"מ. ולכן יש פה המון שקרים. בסוף מה שניתן לי בשקלים זה 28 מיליארד שקל לביטחון, מקופת המדינה, ורואים 3 מיליארד שקל לחינוך. תשאלו אדם ברחוב, הביטחון, קבל, יותר מדי, מוגזם וכן הלאה. תקציב של 51 מיליארד בשנה האחרונה היה בלתי אחראי. הוא הביא להפסקת אימונים, הוא פגע בלא מעט מהמרכיבים של המוכנות, ותמיד נאלצים בסוף לתת יותר. תמיד אומרים, הביטחון דורש יותר. תנו מההתחלה את מה שברודט אמר, אם היו מקבלים את מה שברודט אמר, אפשר לתכנן כמו שצריך. זה גם עולה יותר כשאתה מתכנן על פחות ובסוף מקבל תוספת ברגע האחרון. לא אתנה את כל צרותיי,
למערכת הביטחון חייבת להיות תוכנית רב שנתית מתוקצבת, כי יש תוכנית רב שנתית, כל פרויקט הוא פרויקט שלפעמים לוקח שנים, אז יש פרויקטים שרצים, אבל זה חייב להיות מתוקצב, ולא, אתה מגיע פתאום למצב שאתה צריך לעצור אימונים, כי זה הדבר היחידי שיכול לחסוך כסף, אימונים, תעסוקה, דברים מהסוג הזה, שאתה יכול לשחק איתם בגמישות המיידית. צריך את הרעש ללא ספק. השאלה של הסכם רע עם איראן, איך ישראל תגיב? אז באמת ישראל לא רוצה לקפוץ בראש, אבל כשבאמת קורים דברים מהסוג שכרגע מתרחשים, טוב שראש הממשלה היה שם, אני כבר רואה סימנים להשפעה של נאום ראש הממשלה, תראו מה פתאום אומרים שרי החוץ האירופים, מה הקונגרס אומר, מכתב הסנאטורים, זה לא הולך להיות מאושר בקלות, ואני מעריך שזה גם משמש לחץ במסע ומתן, אל מול האיראנים, תראו, לא נוכל להעביר הסכם כזה, אחר, ההיסטוריה תשפוט את ההתנהלות של ראש הממשלה והנאום הזה, ולדעתי, לחיוב, ולא לחומרה. אבל במקרה הזה, אנחנו ממשיכים לנהוג באופן שבו הלוואי ובנושא הזה צדיקים מלאכתם תעשה בידי אחרים. אבל צריכים להתכונן, כאילו אם אין אני לי מי לי. מאוד ברור. בדרך כזו או אחרת, צריך לעצור את איראן מלהיות בעלת יכולת גרעינית צבאית. לגבי עניין הלגיטימציה. מהנושא הזה אני אגיד בצורה מאוד ברורה. מארסנו ומרחבנו, מחרבנו, מאיתנו יוצאים. כשאני בא להתמודד, למשל, בנושא שמבחינתנו הוא השטח הנחות ביותר. מי שלא יודע, בזירה הבינלאומית, התנחלויות. ואני פוגש אנשים, ומי תוקף אותנו, כן, מי שרואה את עצמו כאדם נאור, ליברל, הולך שבי אחרי כיבוש, אפרטהייד, כן, אפרטהייד יש אצלנו, כן. תבדקו בבקשה בנתונים איזו קהילה נוצרית בסביבתנו, בעולם הערבי. גדלה בשנים האחרונות ואלו קטנו. תמצאו רק אחת שגדלה. הערבים הנוצרים במדינת ישראל. אז זה אפרטהייד. פלסטינים, ראינו מה קרה ברמאללה ובבית לחם, כערים פלסטיניות, אני מכיר גם כפר פלסטיני באזור ג'נין שהיה נוצרי, זבאבדה, עם חוויות אישיות שם פעם. שבתי שם פעם עם נוצרים, הייתי מפקד איוש, בשעת דמדומים, אני רואה את אנשים בבית קפה, אני נכנס לשיחה כזאת. על המרפסת, ואני שואל אותם, תגידו, מה יקרה עם ערפאת, שעוד לא היה בשטח כמובן, זה היה לפני אוסלו, מה יקרה אם הוא יגיע? אמר, אנחנו לא נשרוד כאן. הם אמרו, הנוצרים. וזה קרה בלבנון, תראו את הקהילה הנוצרית בלבנון, המרונית, מצטמקת, בסוריה, השורי, מה שנקרא, כן, מה דאעש עושה לנוצרים בכל מקום שמגיע אליו, ואפילו אחים מוסלמים במצרים, מה עשו לקופטים? לפני המהפכה הנגדית של הסיסי. 100,000 ברחו, מספרים אני לא בטוח ש... ובעזה היו כמה אלפים, תראו מה נשאר שם, כמה מאות, מדוכאים. אז אנחנו מרשמים באפרטהייד. ואחר כך, כן, אני שואל את בני שיחי, הליברלים, הנאורים, על עניין ההתיישבות ביהודה ושומרון, כמו שהם קוראים לזה, illegal settlements. אז אני, כן, את ההנמקה המשפטית, למה זה? זה ליגל וכולי, צריך כמובן לדעת ולהסביר וכן הלאה, כמו שדוח אדמון לוי קבע שזה לא שטח כבוש, אלא שטח במחלוקת, והשארנו את זה בהחלטת ממשלה, כנושא חיוני כדי לבסס את הבסיס המשפטי לזה. ואני שואל, לצורך העניין, חבר קונגרס אמריקני, שמסבירים לי כמה הוא מתנגד להתנחלויות, ומסביר שזה המכשול לשלום וכן הלאה וכן הלאה. ובמקרה הוא גם בן של ניצולי שואה. ואני אומר לו, תראה, גם אני בן של ניצולת שואה. אני בחיים לא הולך לעקור אדם מביתו, לא ערבי ולא יהודי, אלא כמה זה בלתי חוקי, בנייה בלתי חוקית של ערבי במקום כזה, של יהודי במקום כזה, זה סיפור אחר, זה אכיפת חוק. אבל ללכת ולעקור אוכלוסייה, לטרנספר אותה, זה בערכים שלי? לא. גם לא בערכים שלך אמור להיות. אז אני לא קובל ולא טוען שלערבי אין זכות לחיות בגליל, אין לו זכות לחיות בחיפה,
ביפו, בג'נין ובשכם. לא כופר בזכותו. איך קרה שאתם, הליברלים, הנאורים, טוענים שיש אזורים בארץ ישראל שאסורים ליהודים? זה יודנריין. ואז הוא ככה מסתגל. אבל מה לעשות? אחרי שהוא שומע אותי ולפני שהוא שומע אותי, הוא שומע פה את השמאל, שמסביר שאין שלום בגלל ההתנחלויות, אין כסף לפריפריה בגלל ההתנחלויות, וגם השחיתות השלטונית היא בגלל ההתנחלויות. נו באמת. עכשיו כשמזינים את זה כל הזמן, וזה בא מתוכנו, זה מארסנו מחרבנו, אז גם בסופו של דבר יש מי שנוטה להאמין. תחשבו על ישראלי שחי כאן, ואומרים לו כל הבעיות ייפטרו לך אם לא תהיה התנחלויות. גם יהיה שלום, גם יהיה כסף, גם לא תהיה שחיתות. הנה, פתרונות קסם. ולכן מאיתנו זה מתחיל, וזה נושא חיוני, וזה נושא שחשוב לעסוק בו. גם במלחמה הפנימית שלנו, כן, במאבק על הלבמוחות והלבבות כאן, קודם כל, וגם בחוץ. אנחנו, עשיתי את זה גם בתפקידי הקודם, כשר לנושאים אסטרטגיים, חשוב להמשיך ולעשות את זה, אני עושה את זה אישית, משרד החוץ צריך לעשות את זה, בהחלט יש פה מה לעשות. ונכון, זה לא יכול להיגמר בשיח של הסדרי ביטחון, זה, אם מדברים, אז צריך להתחיל לדבר על זכויות. כי כשהרבי אומר, השלום המלא והצודק, אל סלאם, אל עד, אל שמל, אני רואה בזה קיום. כי מבחינתו הוא מדבר על זכותו, על כל ארץ ישראל, כל פלסטין. הוא מדבר שיהיה שלום מלא וצודק רק שאנחנו לא נהיה פה. אז יש כאלה שמתפתים לחשוב באופן נביא, הנה, דברי, כן, דברי קילוסין, דברי שלום וכן הלאה, זה בדיוק הפוך. והם מדברים על הזכות, על זכות, על זכות. גם אנחנו צריכים להקפיד לדבר קודם כל על הזכות. משפטיזציה. העולם נהיה משפטי, גם אצלנו בשאלה של איזונים, אני מצד אחד מאוד מחבק את שלטון החוק, ואבואים לנו אם לא יהיה פה שלטון חוק. מצד שני, כמו שאתם רואים, פורסם השבוע שיש לי עימות עם היועץ המשפטי לממשלה בנושא מקום מסוים, מצפה כרמים. לא אכנס לפרטים של האירוע, אבל כפי שאמרתי, דוח אדמון לוי שינה פה את התפיסה המשפטית. אני דחפתי לדוח אדמון לוי יחד עם השר לשעבר בני בגין ומזכיר הממשלה צביקה האוזר, מתוך הבנה שהמערכת המשפטית פועלת על בסיס משפטי שאיננו עולה בקנה אחד עם המדיניות שלנו כממשלה. וייעוץ משפטי אמור לשרת מדיניות, ולא המדיניות צריכה להיות כפופה לייעוץ משפטי כשניתן לגבות באופן חוקי מעשה מדיני. ופה לעתים התהפכו היוצרות, בין אם זה כתוצאה מאקטיביזם שיפוטי, בין אם זה כתוצאה ממה חושבים בייעוץ המשפטי ובפרקליטות המדינה לגבי תפקידם, לפעמים מתבלבלים, מובילים מדיניות, או צריכים לתמוך במדיניות. אני במערכת שלי עשיתי בזה סדר, גם ביועץ המשפטי של מערכת הביטחון, גם ביועץ המשפטי בגורמים האחרים, פרקליטות צבאית ראשית וכולי, לובשי מדים, באיו"ש וכן הלאה. אבל שם אני עוד לא בטוח, וכמו שאתם רואים, הגעתי גם לעימות עם היועץ המשפטי לממשלה. באשר לחיילים, קצינים בלחימה, אז עשיתי פומבית, גם לגבי הרעיונות, לפתוח חקירות מצ"ח על כמה אירועים בעקבות מבצע צוק איתן. ומבחינתי יש הבחנה מאוד ברורה. אם מישהו חס וחלילה תוך כדי לחימה, פשע, חטא, כן, אנס, בזז, הרג מישהו שלא לצורך, ירה סתם ככה. לצערי קראו לנו מקרים כאלה, גם בביטוניה עם שוטר מג"ב לפני כמה חודשים. זה המקום לפתוח בחקירה. אם תוך כדי לחימה קרו דברים, שגם אם לא התכוונו מלכתחילה, אבל אם נעשו בשיקול דעת, באופן סביר, הטיפול צריך להיות פיקודי. כך הקפדתי מאז שעמדתי על דעתי, בתחום אחריות מפקדים והייעוץ המשפטי, וכך אני עומד על זה גם היום כשר ביטחון. ולכן פתיחה בחקירה היא עניין שצריך לשקול אותו היטב. כי יש משפטנים אומרים, עדיף לפתוח כמה שיותר חקירות, כי זה ייתן לנו כיסוי בעולם. להפך. ומה זה עושה לפרט? מה זה עושה לקצין? מה זה עושה לחייל? שאחרי שהוא נלחם והוא קיבל החלטה סבירה, אתה ליתר ביטחון פותח בחקירת מצ"ח. לכן הקו פה הוא קו לי מאוד ברור. בכל נושא צריך לשקול אותו היטב. מצד אחד בוודאי שלטון חוק, מצד שני לא כל דבר שקורה במלחמה הוא מיד פלילי. וזה קשור גם
בתים ביהודה ושומרון. תראו, אני בעד התיישבות, אני לא צריך להוכיח את זה. אבל אני לא בעד הפקרות. ממשלת ישראל היא לא השלטון האוטומני ולא המנדטורי. לא צריך להרים עליי. רוצים להתיישב, יש דרך. אבל לבוא, מישהו על דעתו שם קרוון או שם משהו אחר, ללא אישור, בניגוד לחוק, אני מפנה אותו. וזה לטובת ההתיישבות. עכשיו הסוגיות שעלו לאחרונה, אתם רואים, כשזה מצפה קרמים, מקום שאנשים התיישבו בו בדין, ראש ממשלה ושר ביטחון אישרו להם, אני עומד ומגן עליהם. אבל במקום שאנשים לקחו את החוק לידיים, ובניגוד לחוק, ולעיתים בניגוד לפסיקת בגץ, זה מה שקרה לנו לצערנו עם 9 בתים באופרה, אחרי שבגץ הוציא צו ביניים, כשהסתבר שהבנייה שם היא לא חוקית, אנשים המשיכו לבנות, הכלסו את הבתים, פה בגץ מקבל החלטה, לכן צריך ליישב את ארץ ישראל, אבל בהתאם לחוק. הדבר האחרון זה מפלגת שלטון, סכנה שהשלטון יתחלף. תראו, אני שומע המון פרשנויות במערכת הבחירות הזאת, רואה המון מניפולציות, ספינים לצערי, שמסיטים את הדיון מהעיקר. וכל הזמן אומרים, תראו, עם ישראל בסקרים נותן את התמיכה לראש הממשלה נתניהו, למפלגת העבודה או המחנה הציוני, כפי שזה נקרא היום, לא רואים את הסיכוי להרכיב קואליציה, כי זה לא יישב עם זה, וזה לא יישב עם זה, ולא יישב עם זה. ואז אנחנו רואים אנשים שמקבלים החלטות להצביע למפלגות קטנות. חלקן גם מפלגות אווירה. מפלגות אווירה, לצערי, זו תופעה שחוזרת בכל מערכת בחירות, כי תמיד יש טענות לשלטון. איך תבוא בטענות למישהו שעוד לא נבחן? אז פעם זה גמלאים, ופעם זה מרכז, ופעם זה שינוי, ופעם זה קדימה, ופעם זה יש עתיד, ועכשיו זה יש עתיד וכולנו. כן, מצליחים לעשות את המניפולציות שלא הספקנו יש עתיד, וכולנו בא עם איזה, כן, אביר חדש שנכנס לזירה הפוליטית, ועוד אי אפשר לבוא אליו בטענות. להפך, הוא הביא להורדת מחירי הסלולר. ואנחנו עלינו למצוא את עצמנו במצב שאם הסקרים שאנחנו רואים הם האחרונים נכונים, בוז'י וציפי מרכיבים קואליציה. כי יש כאלה שמצביעים לכולנו כן, לכחלון ולליברמן, כדי להיות ברור. כי הם חושבים שזה ימין. אז רק אתמול, למספר 2 בכולנו, אמר שהראשונים שמפנו אליו זה ליברמן, זה די ברור לנו, והשני שמפנו אליו זה לבוז'י. לכאורה ימין, יש כאלה שהם מצביע ליכוד, אומרים נתמוך בכחלון, כי הפתרנו את בעיות הדיור. טוב. ואנחנו נמצא את עצמנו במצב שבו הטעות של 92 תחזור חס וחלילה, שעל חודם של קולות הולכים למהלכים שכן, לא צריך לחזור על מה גרם לנו אוסלו, או לחזור להתנתקות, או לחזור ל-2006. פיתוי כזה או פיתוי אחר, מסיטים את הדיון אז אל הזקנה במסדרון, ופתאום הולכים למהלכים שמביאים לנו את מה שמביאים. ולכן, מי שחרד לעתידה של מדינת ישראל, צריך לא להתבלבל, ולא לתת את קולו לא למפלגות קטנות ולא אפילו קטנטנות. ודאי לא ללכת שבי אחרי ביטויים יפים ופיתויים, והתקווה שמתנפצת כאשליה, לא בתחום הביטחוני ולא בתחום הכלכלי-חברתי, אלא לתת את קולו למי שכבר הוכיח את עצמו, שיש לו ניסיון, שידע לעמוד על האינטרסים כנגד כל הלחצים. אני יודע בדיוק מה עברנו כאן בשש השנים האחרונות. ולכן, מי שחרד לעתידה של מדינת ישראל, צריך בסופו של דבר לתת את קולו למפלגה הגדולה, שהיא מפלגה שכבר עמדה במבחן, הוכיחה את עצמה, ויודעים בדיוק מה מקבלים, בלי אשליות, בלי תקוות, אלא עם דרך ריאלית שתביא להתחזקות של מדינת ישראל, גם בתחום הביטחוני, גם בתחום הכלכלי-חברתי, ואני מקווה שאתם מבינים למה אני מתכוון. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.